יופי, מה עושים עכשיו? הנמכתי מהירות, חוזרים לקוקפיט. טוב, באיזה מהירות אתה? הנמכתי מהירות, אתה מגיע אליי? אוי, כמעט נכנסת לי, אלי. הגלגלים שלך פתוחים, אתה מת. לדעתך. הנה, עכשיו הוא יצלם את זה השמן ויראה את זה לפות. אני מתקרב. אני עוקף אותך. אתה נעלמת, אני עקבתי. No. Well, I do it for you. Ah. Can you? Yeah. I grew up with a fake. עסקת? הנה, אני רואה את הפטריית השן. אה, לא, זה היה רבה. כן. מראה לנו טילים, אחי. צריך לעשות טריינים, אחי, לעשות טריינים חזק וכל השאלה. הנה, הכרטיס מסך שלי ארך.
Maduro. Vale, hombre. Yeah, I get all the line at the altitude. I can't hold the whole. The bastard at the field. Ma. Well, I need to go tennis. No fue el fue el digamos. Ese yo que animal a un animal.